שלום לכם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, השמיני לאפריל 2016. אנחנו מתחילים את הבוקר הזה עם ירח שחור, אבל כבר בתשע בבוקר הוא נכנס לשור, הוא מבטיח לעשות לנו את שישי השבת הרבה יותר נעימים וכיפים. מה גם שבשעה 4 אחרי הצהריים יש צמידות למרקורי, זמן שאנחנו קודם כל יכולים לדבר בו יותר מהרגיל, בטוח יותר ממה שזה היה אם זה היה סתם ירח בשור. המחשבות שלנו יותר מהירות, הנושאים שאנחנו עוברים מנושא לנושא באופן יותר מהיר, המוח שלנו יכול לרוץ על כמה דברים במקביל. קצת קשה לנו להתמיד בזמן הזה, אבל יש איזושהי חדות ויש המון אינטואיציה בזמן הזה של הצמידות של מרקורי אל הירח. המחשבות שלנו מחוברות אל הרגשות שלנו באיזשהו אופן, והעולם הרגשי והעולם השכלי מעבירים בינם אינפורמציה ביתר קלות שלא כמו ביום יום, וזה זמן נהדר. מה שכן, ביום שישי בלילה בשעה 10, כמובן שכל טרנזיט שאני מדבר עליו מרגישים אותו כמה שעות לפני, שיהיה ברור. בשעה 10 מגיע לסיאו ההיבט של 150 מעלות בין מרס לבין הירח. זה זמן שבו קודם כל אנחנו יכולים להיות קצת עצבניים, קצת מדוך דחיים כאילו, ולהיות קרנקי כמו שאומרים באנגלית, להתעצבן על שטויות. אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו עושים דברים שהם בריאים ונכונים וטובים לנו ולסביבה שלנו, ולהשאיר מאחור כל מיני פעילויות שאולי הן פחות בריאות, פחות נעימות לאחרים, ויש פה עניין עם ניקוי הפעולה שלנו, ניקוי האנרגיה שלנו, ניקוי העשייה שלנו, ועוד פעם, להיזהר לא להשתלח באנשים יום שישי בלילה. מה גם שהשמש עדיין נמצאת במרובה לפלוטו, זה זמן של בומים, זה זמן של השתנות אישית, טרנספורמציה, זה זמן שאנחנו יכולים להיות קצת אכזריים על אנשים אחרים בחיים שאנחנו צריכים להיזהר, לא להכניס את הדרמה פנימה, אבל כל ההיבט הזה כבר עוזב אותנו, ואנחנו הולכים אל עבר זמן טיפה יותר נעים, מרגש ונחמד, שלב. השמש עדיין צמודה לאורנוס בשמיים, זמן של התגלות, זמן שהחדש מובל אל תוך המציאות שלנו, זמן של רעיונות גאוניים, חשיבה מחוץ לקופסה והתחדשות. אז שיהיה לנו באמת סוף שבוע של התחדשות, של כיף, של עונג עם הירח הזה בשור, שכולנו נדע ליהנות גם מהמזג אוויר הארצי וגם ממזג האוויר האנרגטי. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.